אתם יודעים איך נראה בעל עסק שמעלה תוכן בפאניקה כי הוא רק חושב שאין לו זמן? אז זה נראה ככה. ותגידו לי בסוף הסרטון אם אתם מזדהים. הוא פותח את הבוקר שלו ומדבר עם הלקוחות שהוא כל כך אוהב. מתחיל לעבוד, מגיע לאמצע היום. ואז הוא נזכר ואומר, רגע, לא העליתי כלום השבוע. ואני בדרך כלל מעלה, מה קורה לי? לקוחות אומרים לי ככה, למה אתה לא מעלה? בוא נעלה. פותח את האייפון שלו ועושה כמה סרטונים בלי לחשוב מה המסר שעומד מאחורי הסרטון. סבבה, העלתי סרטונים בסוף יום העבודה. ואז, יום למחרת, הוא אומר לעצמו, פאק, איך זה הגיוני? שוואלה, אין צפיות, אין לידים. מה קורה פה? למה אין לי לידים? אז התשובה היא נורא ברורה. כי א', המסר לא היה שגוי לגמרי. יכול להיות שבכלל, האבטר שאתה פונה אליו הוא לא נכון. זה, בדקת? אוקיי, מדהים. נגיד ולא, התקדמנו. למה רק טיפים? בואו נעשה קצת משהו שהוא שונה. עכשיו עזבו את כל זה. הזמן זה הדבר הכי חשוב. ואם אנחנו לא יודעים לנהל אותו נכון, אנחנו נשחקים. עכשיו, זה לא חייב להיות ככה. אפשר לעשות את זה בצורה מסודרת. אז אנחנו מזמינים אתכם לשלוח לנו פה הודעה, ובואו נעוף על זה.